שי, אנחנו בשידור. אני מוכן. תוריד את המכסה. חושבים שתצליחו לעצור את לוחמי האמת? כבר שבוע אתם מתרוצצים כמו עכברים, מפעילים את כל אמצעי האיתור שלכם כדי למצוא אותנו. המכשור המתקדם שלנו קלט את המאמצים הפתטיים שלכם, ותנו לי לאכזב אתכם. אתם אפילו לא קרובים. כן, מה שעבד לכם פעם לא יעבוד לכם איתנו. אנחנו לא תמימים כמו אריאל שרון. אריק, כשהוא גילה את האמת, הוא נשבע שהוא יחשוף אתכם בנאום לאומה. הוא היה בדיוק כמונו. פייטר. כשאני קלטתי שזה מה שהוא הולך לעשות, ישר דיברתי עם העוזר שלו, אמרתי לו, הזלתי אותו שאתם לא תיתנו לו לעשות את זה, שאתם הולכים לפגוע באריק, הוא צחק לי בפנים, הוא אמר לי, מי יפגע באריק? אתה מדבר על ראש ממשלה. 40 שניות. 3 ימים אחרי זה, הוא אושפז. אתם הרגתם אותו. לא, שי, זה היה שבץ מוחי. כן, אתם הרגתם אותו. אבל אנחנו למדנו מהטעויות של המנהיגים הקודמים. ואני לא אגמור כמו אריק, ואני לא אגמור כמו רבין! ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה, עלק. ומה עם עופר חזה? היי, זה עלק, אוקיי. אין דבר כזה, אז... די! ומה עם אריאלה? קרצייה? ארלוזורוב, תריה! דקה ו5 שניות. דודו טופז, זה מקרה קלאסי. שבתי, את רוצה להציג את המקרה? טוב, עידן, תציג את המקרה של דודו טופז. דודו בסך הכל רצה להיות כוכב. והרשימת דרישות שלהם ממנו לא הייתה מוגזמת. הם בהתחלה פשוט אמרו לו, בתוכנית הזאת, אתה אומר ככה, בתוכנית הזאת, תכניס שקופית לכמה רגעים. לא איזה משהו דרמטי, משחק קל להמונים. עד שבאיזשהו שלב דודו התחיל לשאול את עצמו שאלות. הוא אמר לעצמו, רגע, אם אני כזה גדול, למה אני צריך אותם בכלל? הוא קנה לאמא שלי מכונת תפיסה. טוג! דקה 30. הם לא עשו שום דבר עם המרידות שלו, כלום. אבל כשבתוכנית שלהם הוא הכניס במקום את האיש שלהם, את ציפי שביט, לתוך הדמות של החיזר, הם אמרו עד פה, כי הם היו ממשיכים לשתוק, מה היו עושים כל שאר הכוכבים שמחזיקים בביצים, כמו חיים יבין. מי נצא? נו, אבשלום קור. 3 שנים לקח להם לגמור את דודו. 3 שנים. הם בהתחלה ניתקו את הקשרים שלו, גרמו לו להתמכר לסמים. שזה בדיוק מה שקרה לי. ושיחקו עם הנתונים של הרייטינג. תראה, הם שולטים בכל האנשים של הפיפל. ובסוף הם הכתירו את היורשים שלו, את משתפי הפעולה הבאים. ודודו התחנן, תנו לי לייטנט בערוץ 9. תנו לי תפקיד אורח באסתי המכוערת. שזה חרא! זה החרא של החרא. היו שם כמה קטעים טובים. עד שבסוף הוא החליט שזהו, והוא איים עליהם שהוא יחשוף אותם. והם תפסו אותו, והם לקחו אותו למשרדים. אבל דפי, תני את הוידאו. מעולה, אלו התמונות מהמעצר שלו. כמו שאפשר לראות כאן, תעצרי דפי. תעצרי, טיפה אחורה. יופי. אז כמו שאתם רואים, לדודו יש שומה גדולה משמאל לעין. שימו לב בבקשה גם לקו השיער. ואלו תמונות מבית המשפט. נו דפי! עידן! סליחה, 3 ימים לפני ההתאבדות נתנו לצלם אותו רק מרחוק. אבל, אם נקפיא, נגיח את התמונה ונתקרב, דפי, הוא תעשי את זה כבר לעזאזל, השומה נעלמה וקו השיער נמוך מדי. עכשיו, יש 2 הסברים. או שדודו טופז עבר בתוך הכלא השתלת שיער בניתוח פלסטי, יכול להיות, או שזה כפיל. שבוע אחרי המעצר הם חיסלו אותו. והם רוצים באמת שאנחנו נאמין, כולנו, שדודו יתאבד מברז בגובה 70 סנטימטר. 70 סנטימטר. 3 דקות. אז כמו שאתם מבינים, אנחנו מכירים את השיטות שלכם, אנחנו יודעים למה אתם מסוגלים, ואנחנו יודעים איך אתם עובדים, ואנחנו מבטיחים לכם שאותנו אתם לא תמצאו! אנחנו לא מדברים בטלפונים שאתם יכולים לאתר, אנחנו לא צופים בערוצי טלוויזיה שאתם עוקבים אחריהם, אנחנו לא חברים בפייסבוק שלכם, אין לנו מה לחפש בגוגל שלכם, אנחנו לא מצייצים בטוויטר שלכם, אין לנו שום כרטיס ויזה, לא עכשיו דפי, אין לנו כרטיס ויזה. אני רוצה שתסביר לי מה הבעיה בטוויטר. זה פתחון שדה. אל תדבר אליי ככה, דבר שני, תפסיק לצלם, דבר שלישי, לפייסבוק אתה לא נותן להיכנס, נכון? במייספייס אני לא נכנסת, וביוטיוב אני לא יודעת ב50 שניות, אוקיי? ולפני שירדנו כאן, מה אתה אמרת לי? מה אתה אמרת לי? אתה אמרת לי שטוויטר זה בסדר.